העדות הראשונה שלנו, יש לנו את הזכות לשמוע את רחל רובין, ניצולת שואה. לכל הדוברים הקפדתי שזה יהיה אך ורק החוויה בארץ ישראל. לרחל אני מרשה קצת להתפזר, אבל ב10 דקות. בבקשה. שלום לכולם, ונשאר לי מעט מאוד לאחל לכם שנה טובה ושנת שלום לכל עם ישראל. כן, כן, שתוכלו ליהנות מהארץ שאנחנו הקמנו. כן. עכשיו אני רוצה קודם לברך את צמד שהיא הצליחה להקים אחרי שהדור הישן עובר למקום הכי טוב בעולם. היא משתדלת לגייס אותם, ואני מאוד מבסוטה מזה, שיהיה המשכיות, ואני הכנתי משהו להקריא, אבל שמי עליי בתור ילדה שלא הייתי הרבה יותר מבוגרת מהנוער שעכשיו. שמי רחל רובין, לבית משפחת דרימר שבאזור טרנסילבניה שהייתה תחת שלטון הונגרי. במשפחה היינו 5 ילדים והורים מאושרים. בשנת 44, כשהייתי בת 12 וחצי, אספו יהודי העיירה לגטו ברבשט. היינו בין האחרונים שנשלחו לגטאות. לאחר 6 שבועות העבירו אותנו בקרונות מסע לאושוויץ. שם עברתי את סלקציה של מנגלה, ששלח אותי לא פחות ולא יותר למוות. רצתי בחזרה לתור בו היו דודתי ואחותיי, כך ניצלתי. לאחר 10 שבועות עשו שוב פעם מיון לעבודה. כמובן צעירה הייתי ולא בחרו בי. אישה עמדה עם 2 בנותיה על ידי ושמעה את הפרידה שלי עם אחותיי ועם הדודה, שאני נשארתי בתוך הבריכה של המים שלו, לקחו אותי. אז האישה של 2 בנות אומרת לי בהונגרית, תרים את החבל, אני אשאר עם הבנות שלי ואת תרוצי אחרי האחיות שלך. כך ניצלתי ממוות פעם שנייה. נשלחנו לבית חרושת לנשק בברסלו. בינואר, בברסלו אני רוצה להסביר משהו שזה קצת לא מובן. בברסלו עבדתי בבית חרושת של חלקים לאווירונים. שם הייתה אססית שהיא במשמרת לילה הייתה אחראית עלינו והוציאה אותנו לשירותים, ואותי היא קראה מקסול שאני אסרק אותה. 81 שנה לא ידעתי מה זה מקסול, ועכשיו עם החידושים אז בטלפון הופיע מקסול שזה שם חיבה רק באוסטריה ובגרמניה. אני נכנסתי לפאניקה, להיסטריקה, שאני בזמן המלחמה, שאני אקבל שם חיבה. אבל אחרי זה
התעלפתי בזמן העבודה כי זה היה קשה בלילה. הייתה ילדה צעירה. כן, והיא שלחה בנות שמה שישפכו עליי מים, בלי מים, ולסחוב אותי לרביעי במחנה, הבראתי ויצאנו אחר כך לצעדת המוות משם עד ברגן-בלזן. מה חשבתם? מי היה בין החיילים האנגלים בשחרור שלנו? הסבא של הנשיא. יש לי פה תמונה שהוא שר איתם עם מי שיכול היה לעמוד. עם הנשיא הרתה לו את התמונה. היינו בבית הנשיא. סיפרתי לו, אני לדאבוני לא יכולתי לעמוד, אני שכבתי ושמעתי שיש לנו קלטת בעמותה של הנשיא שהוא שר. אחרי זה שהשתחררנו שם, אז נכנסה שם קצינה אנגליה, ואני שכבתי בפרוזדור בודדת שם. היא הייתה כל בוקר... 25 קילו. כן, שהשתחררתי. הייתה שמה לי על הקר פרח קטן וחיבקה אותי כל הזמן. והיא אומרת ככה, באנגלית, אני עוד לא יודעת, אבל היא אמרה, גוד סווידן, שאני אסע לשוודיה, ויצאתי לרחוב, עברו מכוניות שוודיות, ואספו את החולים לשוודיה, במעבורת, ברכבת, קודם ברכבת, אחר כך במעבורת. שקלתי 26 קילו, איפה שמו אותי? למעלה. איפה המזוודות למעלה? כן, וחייל אנגלי זרק לי חתיכת שוקולד. אחר כך הגעתי לבית חולים. ביום הראשון שהגעתי ראיתי ילדים, התאפסתי קצת על כיסא, רציתי לראות ילדים. היא עלתה על כיסא ליד חלון. כי אסור היה לנו להיות בנוכחות ציוויליזציה, אנחנו הלא היינו מהמחנות. אז אני נפלתי ונשארתי בבית חולים שם. שברה את הכתף. כן, הכתף שבירת. ונשארתי בבית חולים 3 חודשים. הרופא זקן היה שם, מאוד חיבב אותי ואמר, בגרמנית הוא דיבר, הוא קרא לי, די קליינע רוזי. הוא אומר, אני צריכה עוד קצת פינוק מהורים, שאני אסכים, כי היו שם הרבה אנשים שרצו לאמץ אותי, יהודים גם, וגם נוצרים. והרופא הזקן אומר, תסכימי. והסכמתי ללכת למשפחה נוצריה, והלכתי שם לבית ספר, עד שכבר הראש קצת עבד, והתחלתי לחפש דרך צלב אדום, אולי מישהו מהמשפחה חי. היה לי אח בצבא ההונגרית, ואבא היה עוד בן אדם צעיר, בן 40. חשבתי אולי מישהו נשאר, ודרך צלב אדום לא מצאתי, אבל ידעתי שדוד של האח של אמא שלי נסע לפלסטינה, לארצות הברית ב-33, אבל מכתבים כבר בשנים האחרונות אסור היה לכתוב. אז אני כתבתי מכתב עם הכתובת אברהם גלזר, רחויבס, כי ביידיש קראו את התו סמך.
איפה הוא הגיע המכתב הזה? לבית הכנסת. ואני מקבלת תשובה מהדוד, והוא שמע שאני אצל משפחה נוצריה. אז והם היו דתיים. הוא התקשר לרבינת קודם בירושלים, אחר כך בשטוקהולם, התקשרו והתחילו לעבוד שאני אצא. מה זה? בת של המשפחה תהיה אצל משפחה. והוציאו אותי לפנימייה יהודית. משם היינו 60 בנות בפנימייה, למדנו כל המקצועות, למדנו על אהבת הארץ וחיכינו, ואחר כך היו באים שליחים מהארץ וסיפרו לנו ב-47 עברנו עם הרכבת יפה לצרפת, ושם חיכינו חצי שנה בשביל לחכות לאונייה שתבוא לקחת אותנו. אז הישועה הגיעה אחרי חצי שנה, עלינו על האונייה ואחרי 3 ימים האנגלים תפסו. תגידי להם איזו אונייה. אונייה כ"ט בנובמבר, אם אתם שמעתם עליה. זה לא האונייה הייתה, זה איזה גרוטה. סירה גדולה. והאנגלים תפסו אותנו. קודם הם שברו את מכונות המנועים ומכות היו, ואנחנו היינו 60 בנות משוודיה, שכבנו למטה, נכנס לנו קצת מים גם, אבל לא עלינו, פחדנו לעלות כי היו מכות על הסיפון. אבל אוכל גם לא היה, והיינו עם היד מהאונייה מנסים לשתות קצת מים, זה היה מאוד מלוח. והגענו בחיפה ב2 בלילה, עלינו על איזה הר והשארנו את התיק, ואחר כך האנגלים העבירו אותנו לאוניית מלחמה והביאו אותנו לקפריסין. בקפריסין היינו גם כן באוהלים, הכנסנו רגל אחת, את הרגל השנייה כבר היה קשה להוציא כאלה בוצים, זה היה בינואר, ושם היו אחרי 3 חודשים שלמדנו שם, אז את הצעירות חיפשו להוציא, אז הוציאו אותנו, באנו עם סירה, עם שוטר אנגלי ושוטר ערבי, אבל לתל אביב. כי אנחנו היינו מיועדים לנסוע לבית ספר מקווה ישראל, זה בית ספר חקלאי. הכבישים היו סגורים, ואנחנו נשארנו בכפר פינס 3 שבועות באוהל, עד שיכולנו להגיע למקווה ישראל. שם התחלנו, הנה יש לי, אפילו לא ידעתי שמצלמים אותי. תלמידה, שמה זה, כל המרץ הכנסתי בעבודה. והסברס קצת הסתכלו על האנשים שבאו מבחוץ, שהם עובדים יותר טוב. סליחה אם אני
אם אני אומרת משהו לא בסדר. הכל טוב, הכל טוב. הם יודעים, יודעים. לאבא שלך ולדרלינגר אני רציתי מאוד לך להודות. הם עזרו לי להקים מצבה קטנה בברגן-בלזן. זה בברגן-בלזן, עשו מצבה קטנה. על שם של האחיות שלי. וזה ילך איתי לכל מקום. עכשיו אני שוב פעם החל... מה? מקווה ישראל. מקווה ישראל. טוב, היינו תלמידות טובות שם במקווה ישראל, והצברים צחקו שאנחנו עובדים בכל... הייתה בגיל 16 וחצי, 17 בערך, היא נכנסה למקווה ישראל, אחרי שעלתה פעם שנייה לישראל, אני קורא לזה, והיא למדה כמעט שנתיים במקווה ישראל. טוב, אני הכל הכנתי, אבל לא קראתי, סיפרתי מה שהיה ליבי. רגע, אבל את רוצה לספר, היא רוצה מה עשית פה בארץ, גם תספרי. פה, טוב, שגמרתי את מקווה ישראל, תמרת, את שומעת אותי? כן, אז התחתנתי שנת 50. בשנת 50, הכרתי בחור פולני, חייל בודד פולני, שהוא החבר שלו היה נשוי לבת דודה שלי מזאתי מרחובות, והתחתנתי. גרתי בחדר אחד, מהחדר הזה ברוך השם יצא. יש עוד מהסבתא יש לי שהיא לימדה אותי בתור ילדה קטנה, אני בניתי את הפרנסה שלי מהסריגה שלה, מה שהיא לימדה אותי שהייתי אולי בת 6-7. סבתא בהונגריה, סבתא סוסי, לימדה אותה לתפור ולשרוד, וזה היא לקחה למקצוע לחיים. כן. והיא הקימה, כמו שראיתם פה סוודר, היה לה חנות סריגה ברמת גן, הסורגת רחל הג'ינג'ית. וואו. ואני חושבת, אני פה הכי מבוגרת, מי יודע אם ניפגש עוד. ניפגש עד אני מאחלת לכולם שנה טובה, והצלחתם לקבל צוות לעניין. מדהים. תמיד נשארים מופתעים מהסיפורים.